אז אני מתכבד להזמין את מורנו ורבנו, הגאון הגדול, הרב שמואל אליהו שביטה, נשיא איגוד רבני קהילות, רב העיר צפת, וחבר מועצת הרבנות. תנו לי להרגיש בבית, מה כזה? טוב, ברשות הרב שרקי, הרב גאל אלוף, הרב טל, כל הרבנים החשובים, השם עליכם תחיו. לא יודע מה לומר, אבל אני שמעתי קצת את ההדים לדיון שנערך פה, וקצת הפליא אותי. הרי זה, אנחנו מתפללים כל יום על הנושאים האלה של ההפצה לאומות העולם. יכול להיות שאנחנו עדיין לא בפועל שם, אבל כל תפילה מתחילה בהודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. כאילו, מה הדיון? אני רוצה אולי לומר יותר מזה. מתי המזמור הזה נאמר? המזמור הזה נאמר הרי, אנחנו מכירים, הוא נאמר כשכל הזמן שארון הברית היה באוהל ועדיין לא בנו את בית המקדש, וכשהיו מקריבים קורבן תמיד של שחר, היו אומרים את החצי הראשון של המזמור, שעוסק בקריאה לאומות העולם, ובתמיד שבין הארבעים קוראים את החצי השני של המזמור. כן? שירו להשם כל הארץ. שני החלקים של המזמור היו נאמרים בתמיד של שחר ובתמיד שבין הארבעים, עם תזמורת כמובן, כן? שיר ממש, כדי להסביר לעם ישראל מהו התכלית של בית המקדש. ולפי הפשט גם ככה היו עושים כשהוקם את המקדש. זאת אומרת, בית המקדש ותמיד של שחר ותמיד של שבת, זה הקורבנות הכי חשובים, שהם קוראים השראת שכינה. זה מה שהיה נאמר. זאת אומרת, זה לא רק נאמר באיזשהו כנס של הרב שרקי כאדם פרטי. זה היה הלב של האמירה של בית המקדש. זה אחד. ושניים, בלב של יום כיפור. אנחנו ביום כיפור עוסקים בתשובה שלנו, אבל בלב של יום כיפור אנחנו עוסקים בתשובה של נינווה. הולך יונה, שליח השם, באמירה ברורה, ללכת להחזיר בתשובה את מי? את נינווה. מי זה נינווה? בירת אשור. כאילו, מה אכפת לך מהם? שישרפו. לא, ישרפו באהבת השם הכוונה. כנראה שלא ישרפו, כנראה שיש פה כוונה אחרת. כנראה שבאמת חלק מיום כיפור זה הדיבור הזה. להמחיש את המרכזיות של הנושא הזה, די אם נזכור שהפעולה הראשונה שעם ישראל עושה כשהוא נכנס לארץ זה לכתוב את התורה ב-70 לשון חקוקה בסלע, בשביל שיבואו האומות וילמדו את התורה ב-70 לשון. פעם שמעתי מאבא עליו השלום שאומר, איפה הארכיאולוגים? תמצאו את האבנים האלה. נחקק בשביל שתמצאו אותם. אתם יודעים איזה מהפכה יהיה בכל עולם הלשונות שימצאו את האבנים האלה? איזה מה... וזה לא פעם אחת חקקו אותם, גם בכניסה וגם בהר... את כל התורה כולה ב-70 לשון. למה? כי זה, לפי המזמור של הודו להשם קראו בשמו, זו התכלית של הכניסה לארץ. למה אתה נכנס לארץ? בזכות מה אתה נכנס לארץ? אנחנו רואים את זה בהודו. כמו אברהם,
שקראת את אברהם ושבועתו ליצחק ויעמדי על יעקב לחוק לתת למור לך את נטל הסנן. למה? והתהלכו מגוי אל גוי, ממלכה לעם אחר. בזכות זה שהם הלכו מגוי אל גוי, ממלכה לעם אחר, השם קראת איתם ברית. על מה? על ארץ ישראל. אם אתה רוצה לזכות בארץ ישראל, אז תעשה את העבודה הזאת. אנחנו מתחילים את התפילה עם זה, מסיימים אותה בלנו לשבח, ואם לא מספיק ברור, אז בראש השנה ויום הכיפורים שמו לך את זה, לקחו את הלנו לשבח, שמו אותו בתוך תפילת מוסף. כשאתה מתפלל מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וינסה על כל הארץ, אתה לא אומר את זה? אומר את זה בהתחלה, אומר את זה בסוף, אומר את זה באמצע, אומר את זה בתקיעת שופר. כל העמים תיקו כף, הראו להשם בכל רינה. מתי? עם התקיעת שופר, ברגע הכי מרומם של ראש השנה, אתה מדבר על זה. על כל העמים תיקו כף, הראו להשם בכל רינה. תשירו. נכון? זה הדיבור. זה הדיבור. אני פעם בדקתי, אפילו רשמתי לעצמי, אפילו הבאתי איזה מודפס, בדקתי, שבת הנחמתה. כל ההפטרות של שבת הנחמתה, הן ההפטרות של המעשה הסוכות, לא רק בנחמה על תשעה באב וכל הכאב שהיה בתשעה באב, אלא גם בהכנה לקראת ראש השנה. כי שבת הנחמתה, הן מתחילות במוצאי תשעה באב, ומסתיימות בערב ראש השנה. אז שמעתי את זה פעם מחכם דוד יהודה שאמר, זה לא רק הסיומת של תשעה באב להתנחם, אלא זה גם ההכנה לראש השנה. מה זה ראש השנה? ראש השנה זה מלוך על כל העולם כולו בכבודך, נכון? אז כל הפרשיות האלה הן מכינות את ראש השנה. בכל ההפטרות של שבת הנחמתה אנחנו מזכירים את התפקיד של עם ישראל בעולם. אתן לכם כמה דוגמאות, בבקשה. בהתחנן, ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו כפי השם דיבר. עקב, והיו מלאכים אומנייך ושרותיהם מניקותייך, אפיים ארץ השתחוו לך וכו'. ראה, אין גוי לא תדע תקרא, וגוי לא ידעוך אליך ירוצו, למען השם אלוקיך, הוא יקדוש ישראל כי פארך. שופטים, חשף השם את זרוע הזו לעיני כל הגויים, וראו כל הבשר את ישועת אלוהינו. כי תצא, כי ימין ושמאל תפרוצי וזה, טוב, לעבור על הכל. תסתכלו שם. ובמיוחד אני חושב מה? כי תבוא, בטח, כי תבוא, ניצב, הכל. כל הפטרה של שבת הנחמתה, אין אפשרות לדבר על נחמתה של ישראל, אלא מה, צריכים איזה המון זהירות. המון המון זהירות. פעם שאלו אותי, מה קורה עם האוונגליסטים? יש לך שם 250 מיליון, אתה יכול לשים את כולם בסיר אחד? יש לך כאלה, ויש לך כאלה, ויש לך כאלה, ויש כאלה. וטוב שיש בעם ישראל, יש לך את האנשים שאומרים, בתוקף תיזהר, כי זה סכנה, כי יש פה מיסיון וכו' וכו', וזה חשוב שיאמר, כי יש ודאי חלקים שזה מתאים להם. ובוודאי יש גם תנועה בתוכם, שזה של הצד החיובי. ויש כאלה שהם באמת, אני חייב לספר לכם שאני כמה פעמים נפגשתי, אומנם הרמב״ם כותב, לא חבל לך להשקיע זמן במוסלמים. יש תשובה של הרמב״ם על זה, הוא אומר, הם לוקחים את הדברים שלך והופכים אותם, לעומת הנוצרים שהם מקשיבים לך, כן? הרמב״ם שחי כנראה גם פה וגם פה, כנראה היה מודע להבדל ביניהם. אבל אני זוכר שהיה לי כמה פעמים, אני מספר את זה בכל מקום, כי באמת זה היה דבר שלא היה לי חשק לעשות אותו, אבל הוא מאוד מעניין. נפגשתי כמה פעמים עם קבוצה של שייחים מוסלמים מהגליל, וכל שיחה זה היה פשוט חוויה. באמת, אין לי חשק להיפגש איתם, כי האויבים שלנו, ערבים, הם מגדירים את עצמם פלסטינים, לא מגדירים את עצמם בכלל ערבים ישראלים, כמו שאנחנו רוצים שהם ייראו. אז מה יש לי לדבר איתם? זה באמת, אני מעיד בפניכם, בלי חשק הלכתי.
אבל כל פעם שאני יושב ומדבר איתם, אם כבר הזמנתם אותי, אז לא יהיה ביטול תורה, אז אני אגיד לכם דברי תורה. ואני שורק להם את ספר הנבואה. אני מקווה שכולכם פה מכירים את ספר הנבואה. מי פה לא, מי לא קרא? כמו שהרב גיא אלוף עושה קידומי מחירות, גם אני עושה. מחיר מוזל. הספר הוא מאוד פשוט, כל אחד יכול לחבר אותו בעצמו. אין זכויות יוצרים. מאוד פשוט. אתה לוקח 30 נבואות, אתה מראה אותם בגרפים מה-OCD ומהלמ"ס, איך זה מתממש. הספר כבר לא מודכן אגב, השתנה. משנה שעברה לשנה, צמח, זה ממש מאוד מרתק. טוב, לעניינו עכשיו, שרקתם את ספר הנבואה. בתקציר, הם היו ככה, בשוק. ממש היו בתדהמה. וכל כך, שוב, זה מוסלמים שחיים בתוכנו, זאת אומרת, הם חווים את כל המתח איתנו. והתחילו להגיד לי, למה אתם רוצים את בית המקדש? בית המקדש זה יעשה מהומות, יעשה מלחמה עם מיליארד מוסלמים. אמרתי, תקשיבו רגע. לחזור על ההרצאה. בתמצית אמרתי להם, אנחנו חיים, כל מה שקורה פה, זה לא אנחנו עושים. זה אלוקים עושה, דרכנו. כן, כמו שיגע לימדתי. יצליח השם, דרכך. אלוקים פועל, דרכנו. כל קיבוץ גלויות, זה דרכנו. אנחנו עושים, אבל אלוקים ושב השם לוקח את שבותך וריחמך. אלוקים בונה ירושלים, כולל הבית הזה. כן? אלוקים, הארץ תן פירה ו... אין לך קץ מגולה מזה. אלוקים הבטיח לנו את הכלכלה המתחדשת, המתפתחת, בלווה את הגויים רבים ואתה לא תלווה. אלוקים הבטיח את החוכמה פה, רק עם חכם ונבון... אני אומר להם, זה אנחנו עושינו? אנחנו ברור שותפים, לא יושבים שלובי ידיים. אבל זה תהליך אלוקי. בסוף ההרצאה, שלא לקחה יותר מ-10 דקות רבע שעה, האמירה שלהם הייתה, הרב, אפשר שיעור שבועי? אם אפשר בקבלה. באמת. זה מה שהם אמרו. והאמת היא שאני הבנתי אותם. מאוד הבנתי אותם. אבל פה אני רוצה להתחבר לדברים של רב דרור ארי שאני לא שמעתי אותו. כשאני עושה את הסדר יום שלי, אני לא מוצא לזה זמן. זאת אומרת, יותר חשוב לי לבוא לפה משל לדבר איתם. אבל זה ברור לי שזה חייב להיות בסדר יום. רק יש לי פה אולפנה, ופה יש ישיבה תיכונית, ופה יש ישיבת הסדר, ופה יש מכינה, ופה יש מדרשה. ואיפה, מה אני אעשה קודם? אז טוב שיש את הרב שרקי. ואת הרב גיא אלוף. שעשה את הכנסים האלה. ואת איגוד הרבני קהילות. אבל באמת אני חושב שזה לא... זה לא רק לרב שרקי. אם זה מופיע בתפילה, זה אמור להיות בסדר היום הרוחני שלנו. בתפילה שלנו. אני זוכר שפעם אמרתי למישהו, אנחנו מתפללים עכשיו על הגשמים, נכון? איך אנחנו אומרים? בתן טל ומטר לברכה על כל פני האדמה. ורווה פני תבל. וסבא את העולם כולו מטובח. אמרו לי, זה רק את הספרדים. אמרתי, לא נכון. זה לא נכון. גם אשכנזים אומרים, ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה. נכון? הרב. ספרדי. הרב מרקוביץ'. מה? איך הנוסח? על פני האדמה. זה ספרד, אשכנז, אני לא יודע איך. ונברחו בך כל משפחת האדמה. בזכותך. אז מה אתה, אז מה מרבת עם הרב פה, עם הרב שרקי? אחי ורעי, זה ברור שזה צריך להיות חלק מהמרקם הנפשי שלנו. גם אם היום אין לי זמן להתעסק עם השכים של הגליל, לצערי, אני אומר את זה באמת לצערי, כי אני מרגיש שזה חסרון. אבל אני מרגיש שזה לא,
זה לא בסדר, אבל זה ברור שצריך לדבר על זה. ואני יוצא את החובה בזה שאני נמצא ברחבי הארץ, אני אדבר עם בחורי ישיבה או בחורות בנות אולפנה או מי שזה שייך, אני אומר להם, דעו לכם שזה יבוא. אם זה לא בדור שלנו, אז אם לא בדור שלי, אז זה בדור של הילדים שלי. זה דבר שאנחנו נצטרך לבצע אותו, וזה ברור. זה כמו שברור לי שאנחנו נצטרך יום אחד להתמודד עם כל היהודים האנוסים שמסתובבים בעולם, ויש... מה אתה עושה לי ככה? עשרות מיליונים. עשרות מיליונים יהודים, יהודים שצאצאי גירוש ספרד, צאצאי אנוסי ספרד. מה? ברור, אבל השאלה מתי? אז לפני שאנחנו מחזירים אותם, אנחנו כבר ישבנו עם הרב מרקוביץ' ועם הרב דרי לדבר על יהודי צרפת, חצי מיליון יהודים למהדרין, 100% מכל הכיוונים. ויש לנו עוד 6 מיליון יהודים בארצות הברית. וכשנגמור להחזיר אותם, נתחיל לדון בחצי חצי האלה, כן? שהם התבוללו כבר, נמצאים באיטליה, שמעתי מישהו אומר שבדרום איטליה רבע מהתושבים הם צאצאי אנוסים. לא יודע אם זה המספר המדויק, אבל בדרום אמריקה יש קהילות שלמות. עוד נגיע גם עליהם. לא שכחנו אותם, אבל זה לא בסדר היום שלי. יש בסדר היום שלי היום דברים יותר חשובים. אבל אני לא פטור מלהתפלל על זה, ולא פטור מלחשוב על זה, ולא פטור מלחנך לזה, ולא אומר זה שישרפו. זה לא ממש, זה לא מה שאמר אברהם אבינו, זה לא מה שהוא חינך אותנו. הוא חינך אותנו לכיוון אחר. אבל זה המציאות שאנחנו צריכים איתה להתמודד. צריכים לבנות את התשתית הרוחנית, שיום אחד תקום ותעשה את המלאכה. זה ברור, אין לנו פשוט, זה כל כך מובנה בתורה, כתוב בתורה, שנוי בנביאים, משולש בכתובים, אי אפשר בכלל לברוח מזה. כל איכון נראה לנה שאנחנו אומרים את זה כל עד שבת, זה רק זה. זה מה זה שמה ישראל? הפסוק שמה ישראל לפי פירוש רשי, שמה ישראל, שהשם שהוא עכשיו הולכנו, עתיד להיות אחד על כל אומות העולם, לעובדו שלכם אחד. לב התפילה. לב התפילה. בוקר, צהריים וערב. זה לב התפילה. אי אפשר, זה לא, אני מבין למה בגלות שמנו את זה מאחרי המחיצה. כי באמת, היינו מאוימים על ידי אומות העולם, אז לא הייתה לנו ברירה נפשית, כאילו זה לא היה... אבל אם אתה מתבונן, זה מול העיניים שלך. זה מול העיניים, זה נמצא פשוט מול העיניים. זה, אתה לא יכול פשוט... זה מיני הווה. זה גם בתפילה, וגם בתורה, וגם בכל מקום שתיקח. אנחנו מתפעלים. גם כשאתה רואה עבודה זרה, אז התפילה היא והשב לב עובדיהם לעובדיך. אתה מתפלל, כשאתה רואה בית עבודה זרה, מה אתה אומר? יחרב הבית הזה? אבל אתה אומר, ריבונו של עולם, תחזיר אותם, השב לב עובדיהם לעובדיך. אתה אומר, ריבונו של עולם, אני לא רוצה אני רוצה שהם כן, אני כן רוצה... זה התפילה, זה הברכה, זה מה שאנחנו אומרים, זה שולחן ערוך. זה הכיוון הרוחני שלנו. השאלה איך אנחנו עושים את זה בצורה נכונה. אני חייב לומר שאנחנו פה בארץ קצת במתח מול הערבים המקומיים, מה שנקרא. אבל צריך לדעת, המוסלמים בהודו הם טעם אחר. אני קיבלתי פעם הזמנה ממישהו לבוא לדבר שם לפני פורום גדול של... מה? 10 מיליון איש. 10 מיליון זה פינץ. אבל לדבר לפני אישי הדת, ראשי הדת המוסלמית בהודו, וגם זה עוד לא מצאתי זמן, לצערי. כן, אני אומר את זה ממש באופן אמיתי, כי זה באמת לצערי. כי זה חלק מהתפקיד שלנו. אז נעים לבוא לפה בירושלים, באולם המוזג, ולדבר על זה, ולהרגיש וואלה לכיפק. אבל זה גם צריך להפשיל את השבלים, לעשות את זה באופן מעשי בסופו של דבר. אנחנו צריכים כן לקום, כן לקום ולעשות מעשה. וזה עבודה שהיא עבודה שהיא לא תחביב. היא לב ליבה של היהדות. היא לב ליבה של היהדות,
וזה עבודה מעשית. ולכן אני אומר שאנחנו צריכים ללמוד את זה. אז נכון שהרבי מחב"ד בזמנו כתב על זה ודיבר על זה ועשה עם זה פעולה מאוד גדולה, וגם זה אחד הדברים שאני כאילו שמתי לב לב באחרונה. זה קורה. הוא כותב הרבה על זה שהעולם עובר מהפך גדול במקביל למהפך שעם ישראל עובר. זאת אומרת, אנחנו יכולים להצביע על המהפך שאנחנו עוברים כאן בארץ ישראל בכל פרמטר. אמרנו, 30 נבואות יש. אתה יכול להצביע היום על שינויים מרחיקי לכת שקורים בעולם. הזכרת מקודם, הרב טל הזכיר מקודם את ה-100 מיליון שנהרגו במלחמות העולם, אבל צריך לזכור שמאז ועד היום אין דבר כזה יותר, וזה לא במקרה שאין, כי העולם, האנושות לא נותנת לזה להיות. ואם יקום, כי אם ילג'וג אחד, יתנו לו צ'פחה. ואם יקום איזה אחד באיראן, יורד לו את הראש. וזאת המגמה של העולם. ומאז מלחמת העולם השנייה, או מאז קום המדינה, מספר אנשים שנרגו במלחמות עולם, במלחמות בכל העולם, אני חושב שזה בסביבות 5 מיליון. 5 מיליון זה המון. ביחס ל-100 מיליון, זה עולם אחר. וזה לא במקרה. כי זאת המגמה. בזמנו הרבי מחב"ד אמר, זה שבשנת תשנ"ב היה הסכם סטארט אחד, שבמסגרתו פורק 80% מהנשק הגרעיני בעולם, זה חיצוצו חרבותם לעתים, וכן ניתן למזמרות. הוא אומר, הכסף הזה, כל הביליונים שהשקיעו בדבר הזה, לאיפה הולכים? הולכים לרפואה, לחקלאות, לחינוך, לאיפה זה הולך? זה ממש חיתותו חרבותם לעתים. אז זה לא שהמשיח כבר בא, אבל הוא אומר, זה רוחו של משיח. רוחו של המשיח כבר מנשבת. אנחנו כבר חיים, כבר חווים את התהליך הזה. במערכת המשפט העולמית, שפעם היו קורטים ידיים לגנב, והיום גנב עובר איזה תהליך שיקום, זה לא שיפור. זה לא מהפך? וזה שהעולם הופך להיות מדיקטטורה לדמוקרטיה, זה לא מהפך? וזה שאין עבדות בעולם, זה לא מהפך? וזה שיש רפואה, ותוחלת החיים בעולם עלתה מ-40 ל-80, זה לא מהפך? וזה שהעולם יודע קרוא וכתוב, במקום 10%, 87%, זה לא מהפך? זה לא, איך הם על הארץ דעת השם אם כולם לא יודעים קרוא וכתוב? העולם עבר מהפך. העולם יודע קרוא וכתוב היום. אתה יכול לדבר איתו בכלל. אתה יכול לשלוח לו מייל. זה כבר לא מייל, זה כבר מיושן. וואטסאפ. אבל העולם היום עבר איזה תהליך שאתה יכול לדבר איתו. פעם לא היית יכול לדבר איתו בכלל. איך אתה דבר איתו בכלל? יש איזה תהליך שאנחנו עוברים אותו. אנחנו עוברים תהליך שהעולם רץ לקראת המציאות של מלאה הארץ דעה את השם. אנחנו רצים לקראת המציאות. העולם משתפר לקראת המציאות. הכלים היום מאפשרים לנו לגשת לעולם. צריכים תודעתית, אני חושב, ואולי יישר כוח גדול לכל הכנס הזה, צריכים תודעתית לשנות את התודעה שלנו. תחליף את הראש. יאללה, חלס, יצאנו כבר מההתכווצות מפחד הגויים. בוא נעשה את התפקיד שלנו, את התפקיד שנאמר לאברהם אבינו. אם לאברהם זה נאמר, במציאות הכל כך נוראה של הוא מעבר אחד וכל הזמן הוא בסיכון שהם יגניבו את אשתו, והוא מסוגל לקרוא בשם השם. אנחנו לא מסוגלים לקרוא בשם השם. חלס. זהו, אני סיכמתי את דבריי. הציעו לי שאלות מהקהל. בבקשה. קודם כל, התפילה שלך צריכה להיות תפילה על אומות העולם. אני חושב שזה דבר ראשון. ואני גם חושב באופן מעשי, שזה לא נכון לבוא ולומר, אין לי מה לעשות. יכול שאין לך מה לעשות היום, היום אין לך את הכלים לעשות, אבל גם בכלל לא בטוח. היום, אם יש לי מישהו מה לומר, והוא מעלה את זה לרשתות החברתיות, זה יכול להגיע לכל העולם. אולי, אולי שמעת שיעור טוב, לרב שרקי יש מה לומר. אבל יש לך שיעור טוב ששמעת, תרגם אותו, תשלח אותו.
יש היום, יש היום דרכים, דרכים, לא, אולי, זאת אומרת, תתחיל להרגיש את, את, את האחריות, תמצא את הכלים. כלים יש בשפע. צודק, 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 צודק. צודק לגמרי, צריך להכין פה מכון בסינית. בגדול, צודק, מכון בסינית, בשם השם. כן, הרב רואי, שאלה אחרונה. צודק. הרב רואי, כן. בסידור שקיבלתי מאבא שלי זה כתוב. לא, השאלה אם זה נקודה שהוא התגשה למעט. לא, אני חושב שלא, כי בדור ההוא, בדור שאבא שלי חי, נולד בו, עוד גזרו פאות. עם זה הם יצטרו להתמודד. זו הייתה ההתמודדות של הרב אליהו עליו השלום. וללך להסתובב מעיר לעיר, מכפר לכפר, לקרוא בשם השם. תזכור, בדור של אבא, עליו השלום, היו 100 בחורי ישיבות. היום יש 150 אלף בחורי ישיבות. קצת ההבדל, יחי ההבדל הקטן. שאלה אחרונה לרב, אני רואה שיש פה הרבה ביקוש. כן, שם. תעשה מחירה. אנחנו צריכים להתאמן על יבש ולאחר אחר בהר הבית. ברור שבית המקדש זה המקום, אבל אני רוצה לומר לך, גם כשיבנה בית המקדש, זה לא ישר יבוא מישהו מהמטוס יגיע לבית המקדש. יהיו כל מיני מכון, יהיה פה מקום הזה מכון, פה סינית, למטה צרפתית, למטה רוסית. זה מה שיהיה. ברור, זה לאט לאט, אנשים לא, זה תהליך שאנשים צריכים לעבור. מאז שהם נוחתים בלוד, עד שהם מגיעים לפה, עד שהם, אחרי שהם יוצאים, חדר התאוששות, אחי. כן, עוד שאלה, דור, כן. בקצרה רק. לא אמרתי קודם כל, אני בסדר היום שלי, בפועל, בסדר היום שלי, אין לי פגישות עם מוסלמים. אבל זה, בסדר היום הרוחני שלי זה כן נמצא. בפועל, הלוז שלי הוא כזה שלא מספיק, אבל אני אומר לילדים שלי, ואני אומר, אני אומר כאן, ואני אומר במקומות אחרים, ברור לי שיום זה יבוא, יום יבוא, וצריך להכין אותו כבר מעכשיו. שאלה אחרונה ממש, אורי, כן, אחרון, אחרון, זהו. אני חתום על הרב שרקי.
אני נציג ההון, נציג ההון. לא, לא, ברור, השאלה שלך ברורה, אבל יש פה, כמו שהרב שקי אמר את זה מקודם, יש פה איזה תהליך התעוררות שאנחנו צריכים לעבור אותו, וזה חלק הכנס הזה, זה חלק מהכנס הזה, שאנחנו חייבים לעבור אותו, וחייבים להפוך את הראש שלנו, ולהבין את התהליך, ובסוף זה יגיע גם לרמה הזאת, ודאי שזה חייב להגיע משם, אין שום ספק, אתה צודק לחלוטין, אבל אני חושב שזה תהליך שאנחנו צריכים לעשות אותו, ויום יבוא, ולא יוכל כיום, נקים את ה... את המקום, את הדוכנים, את הדוכן בירושלים לסינים ולרוסים ולצרפתים, זה חייב להיות כבר עכשיו. זה לא צריך לחכות עד שיבנה בית המקדש. זה הכנה אמיתית לבית המקדש. זה הכנה אמיתית, להקים לאומות, רק להראות להם מה קורה פה. אני מדבר איתך, זה אמרתי, על היום, לא אמרתי על מה חשיב בנה בית המקדש. אני אומר, זה היום צריך לעשות. תודה רבה, הרב. תודה רבה, הרב, על הדברים שכולנו.